ערב טוב, ברוכות וברוכים הבאים למשכן לילה, מה שלומכם? הנה זה מגיע, עוד שנה תמה לה ומתחילה שנה חדשה. האמת היא שהייתה לנו שנה סוערת. למה? ובכן, ראש וראשית הקורונה, זו שממשיכה לעשות שמות בעולם וגם בנו פה כחברה. אנחנו צריכים ללמוד לחיות איתה, אבל לא מצליחים או לא יכולים. פוליטיקה, בתום 4 מערכות בחירות החלטנו כולנו, כי קצנו בשלטון נתניהו, והגיע הזמן להחליפו בשלטון אחר. אנחנו, אני עדיין לא יודע, יודעים מה תומן בחובו השלטון החדש וממשלת השינוי. לדידי נראה כי דברים רבים לא השתנו, ובחלק אף נעשו גרועים יותר. אולם, יכול להיות שזו תקופת ביניים, מין מעבר שכזה, שצריך לחוות, ויכול להיות שנצא למקום טוב יותר. אני לא יודע איך ההיסטוריה תשפוט את מה שקרה במדינת ישראל ב-12 השנים האחרונות, אבל בדבר אחד אני כבר בטוח. הפכנו לחברה אלימה הרבה יותר, מקוטבת הרבה יותר, הפוליטיקאים שלנו הפכו למנצחים על תזמורות של שנאה וסחי, אין שיח בין חלקי החברה, והעצוב ביותר בעיניי, הערבות ההדדית שנשכחה ואיננה כבר. ברמה החברתית הפכנו לחברה הכי מקוטבת בין המדינות המתפתחות בפערים בין העניים ביותר לעשירים ביותר. הפריפריה נדחקה עוד יותר לזווית פינה עקב הקורונה, ילדים פריפריאליים נשארו מאחור בשל חוסר תשתיות ומערכות חינוך שערורייתיות. מצב התעסוקה התדרדר, ובשלב זה לדבר על דיור נשמע כמו לעג לרש. ואם כבר בדיור עסקינן, שהרי הדיור הציבורי שנבנה על מנת לתת למוחלשים ביותר במדינה, קורת גג בסיסית, נשדד, נרמס ונגזל, אם על ידי מינויים של פונקציונרים שנחשדו בשחיתות, ראו את דוחות מבקר המדינה או פוליטיקאים שעשו בדיור הציבורי כבשלהם, והיועץ המשפטי לממשלה סוגר עיניים, אותם אוזניים, ואל מול דוח המבקר שותק. והמוחלשים, למי אכפת? זו גם הייתה שנה שבה מדינת ישראל המשיכה להתעמר בחלוציה. גירושים משכונות כגבעת עמל, תל כביר, הארגזים וכפר שלם, הפכו לנושא שבשגרה, והג'נטריפיקציה חוגגת מכל עבר. אני יכול להמשיך עוד ועוד ועוד. מה שרציתי להגיד לכם הוא, שאם המצב כל כך גרוע, מה שניתן לנו לצפות הוא בסך הכל שתהיה לנו שנה שקטה ורגועה. די, לא מתחזר. מאחל לכם ולכל אהוביכם, באשר תהיו, שנה טובה, שקטה ומאושרת. זוהי דעתי ואני תומך בה. אנו נמצאים בכל הרשתות החברתיות, כנסו לפייסבוק ולטוויטר, יש לנו שידור חי, אפשר להצטרף, נשמח לשמוע את השאלות, תיארות, תגובות, בשפה יפה. בטלגרם אנחנו ערוץ הכי שווה, חפשו חמל ערוץ כנסת. אינסטוש וטיק טוק, לוהטים של ערוץ כנסת. תודה ליוסף התנמי על התרגום לשפת הסימנים, ואיך אומר מישל? בוא. היום רק שנה טובה ודי. שלא תזוזו משכן לילה, מעברונו מתחילים. ערב טוב, ברוכות וברוכים הבאים, לערב שלפני הבלגן הגדול שכולם ירוצו לחגים. כן, נכון, חשבתי שיהיה סגר בראש השנה. כן, נכון, אין סגר בראש השנה. אני שמח שאין סגר בראש השנה. לכו תבלו עם אהוביכם ואהובותיכם, תהנו מהחגים היהודיים הראשיים, שיהיה לכם כיף. היום יש לנו פה את כל, לא כולם,
רוב החברות והחברים הטובים של משכן לילה, שבאו לדבר איתנו על השנה הקודמת והשנה החדשה. הייתי באולפן, אחת מהחברות האהובות שלנו, רחל עזריה, לשעבר חקית וסגנית ראש עיריית ירושלים, מחברת הספר המדריכה למהפכה. מה שלומך, רחל? טוב, מה שלומך? אני בטוב, תודה. אני מקווה שתהיה לנו שנה יותר טובה, אבל תכף נדבר על זה, אני אציג את האורחים והאורחות הבאות שלנו. הייתי בזום, נירה שניידרמן, פרסומית בעלת משרד פרסום. היי נירה, מה שלומך? היי, יקירי. כמעט ערב ראש השנה טוב. הנה, זה מגיע. נמצא איתנו עוד מישהו או עוד לא? דיוויד זי נמצא איתנו, הישר מניו יורק, ערב טוב. דיוויד, מה שלומך? בוקר טוב, שלומי על הכיפק, נעים להיות במשכן לילה. תודה רבה, אני שמח שאתה איתנו. ברשותכם אני מתחיל עם רחל פה באולפן. רחל, אני לא יודע, כל שנה אני אומר את המשפט הזה, זה כבר נשמע לי, אני לא יודע, איפשהו לעוס. וואו, איזה שנה הייתה לנו. אבל עברנו שנה, כאילו, באמת. שוחה. כן, זה אבל היה גם רציני, גמרנו את המערכות בחירות, את יודעת, נכנסנו פה לאיזו ממשלה חדשה. דברי על המאורעות המרכזיים של השנה שעברה בעינייך. אני רוצה לדבר על המסקנה מהמאורעות. בסדר, היה לנו גם קורונה, היה לנו גם... זה, אני חושבת שקשה גם להפריד בין השנתיים האחרונות. זה בעצם מין שנה אחת ארוכה, כל השנתיים האחרונות. ואני חושבת שמה שאנחנו רואים זה שהחברה הישראלית נהיית עוד יותר שבטית ועוד יותר כיתתית. זאת אומרת, כי אין, אני לא מצליחה לחשוב על נושא אחד שאפשר לדבר עליו, שלא מיד יודעים לפי ימין שמאל, חילונים, דתיים, אשכנזים, מזרחים, חרדים וזה, כולם יודעים מה העמדה שלך. והדבר היותר חמור שקרה ממש לאחרונה בעיניי, שברגע שאתה לא מיישר קו עם הכיתה שלך, אז זה חטא בעלי חופר. אבל את יודעת, אני חייב רגע לשאול אותך עוד שאלה, כי לפני שאני עובר לחברים שלנו בזום, אני, זה מציק לי. כולם חושבים שאני חלק מהכיתוב, כמובן. אבל אני דווקא כן רואה קולקטיביות, את יודעת, לי זה חשוב. חשובה גם ערבות הדדית, אבל חשוב לי גם להתייחס לעובדות. למה אנחנו לא מצליחים, גם את כותבת בספר שלך, כי את עושה מאבקים שלא קשורים אלייך באופן ישיר, בוא נתחיל מזה. לא הכל כואב לרחל עזריה בחצר האחורית שלה. נכון. למה אנחנו לא מצליחים לעבור את הקו רוביקון הזה וכן לייצר איזושהי לכידות? גם אם היא מדומה, לא מעניין אותי, משהו שכן. זה קורה דרך אגב במלחמות. אז אני חושבת מה שאותי מאוד מאוד מטריד, זה שאני מסתכלת על השכנים שלנו מצפון, על לבנון. מה שקורה בלבנון היום, זה שהשייכות הכיתתית, השבטית, היא הרבה יותר חשובה מאשר השייכות למדינה. עכשיו, שם זה לגמרי, זה ירד מהפסים. כן. זה ירד מהפסים, לגמרי. אין שום משמעות למדינה. התקופה האחרונה, וגם התגובות לפני הבחירות, אני חושבת גם עובדה שעברנו ככה במערכות בחירות, מאוד מאוד חידד את זה. וגם הקורונה וכל הזה, כולם מיישרים קו עם השבט, אין יותר דיון ענייני. והפחד הגדול הוא שברגע שזה קורה, שהכיתתיות מנצחת, באותו שלב בדרך כלל מה קורה, גם האליטה הכלכלית עוזבת את המדינה. זאת אומרת, יש פה תהליכים מאוד מאוד מורכבים שעוברים עלינו, והאמת שזה מאוד מטריד. כולנו יודעים, שנת ה-70 למדינה, זה משבר הכי גדול. בית שלישי וכולי, כל הזה. יש פה איזשהו רגע שאנחנו צריכים לומר, אנחנו לא יכולים להמשיך בשנה הבאה עם אותה שבטיות, אנחנו חייבים להתחיל לחשוב איך אנחנו פותרים את זה. נירה, מה שלומך? רציתי... האמת או לחרוטט אותך? רציתי להגיד לך, תתחילי מאחרת ונעבור לאמת. לא, אבל אני לא יכול, את לא יודעת לשקר. אתה מכיר אותי מספיק טוב. כן. אוקיי. נירה, תגידי את המשפט שאמרת לתחקירן שלי על השנה שעברה. שנה פח. אבל זה מתחבר למה שאמרה חברת הכנסת. אני חושבת שהשיח הזה שאנחנו רוצים שיקרה, או האם מתנהלים דיונים שהם דיונים ענייניים, שלשיטתה הם מתנהלים, לדעתי הם לא יכולים, הם פשוט לא מתקיימים. אנחנו רואים את זה גם בשיח בטוויטר, אתה חווה את זה על בשרך, אני חווה את זה על בשרי שם, חברה משותפת שלנו חווה את זה על בשרה שם, מפני שאין כבר יותר דיונים כאלה, הכל אישי, הכל נמוך, הכל מאוד מתחת לחגורה, שום דבר הוא לא לגופו של עניין, כלום. כלום. נירה, אני חושב שיש הרבה דברים שאני לא מסכים איתך עליהם, אבל אני עדיין אוהב אותך, ואם תשאלי אותי שאלה, אני אגיד לך שאני לא מסכים איתך, אני אשאל אותך שאלה, ואם תגיד... אתה, כמה כמוך יש? מעטים. מתי פעם אחרונה הצלחת? מה זה מעטים? אפשר לספור אותם על שתי ידיים ולתת להם להדליק משואה ביום העצמאות. בואו, הם כל כך...
היכולת שלי לנהל היום שיחה, אני לוקחת את הטוויטר כמשל, בסדר? אבל הטוויטר הוא משל לכל דבר, אפילו שיחת שולחן, אפילו שיחת חברים, תקרא לזה פרלמנט, היכולת היום לנהל דיון ענייני שלא ייגמר באיזשהו פיצוץ אישי, היא כמעט שואפת לאפס. צמי, זה כואב לי בלב. שיקרנו עד עכשיו שהיינו אומרים, כל ישראל אחים, אחי, אחותי, כל היופומיזמים האלה, זה אחרת? לא. אני פרסומאית, ואני אגיד לך שהרוב סיסמאות, אגב, גם במלחמות, שאמרת שאנחנו מתחברים במלחמות, זה נורא נכון, אבל זה נורא נכון לזמן מוגבל. נכון. דקה אחרי, איזה דקה? התותחים עוד לא שקטו וכבר מתחילים, משהו לא טוב קרה לנו, אני באמת אומרת את זה, ואתה יודע מה? זה התחדד עוד יותר בשנת הקורונה ובחצי שנה הזאת, משהו בשנה וחצי. איי, בדיוק במשפט החשוב. הקבוצות האלה, כן. הקבוצות, הכואבות, מה ש... זה, משהו בדבר הזה פשוט הפך אותנו לעוד יותר קצרים, לא מכילים, חסרי יכולת להקשיב לאחר. אני אומרת את זה, אני אומרת את זה גם על עצמי, בוא, אני לא שונה מאחר. כן, לא, אני לא. כולנו אני... באותה כזאת. כן, אני מסכים, כולנו באותה סירה, אבל הנה, אני רוצה רגע לעבור לזווית מבחוץ. אני רוצה לעבור לתפוח הגדול, לניו יורק, אלן דיוויד, מה שלומך? על הכיפק, אני, מה שלומכם? וואלה, אני אגיד לך, איך שאתה שומע מפה, עוד רגע אנחנו מתחילים לריב מכות פה, אבל זה לא, אתה יודע, אני מסתכל, אתה הרבה שנים לא גר בארץ, אבל אתה מחובר, אתה גם מגיע, יש לך משפחה פה, אתה מכיר את המדינה הזו, ואני מסתכל, אתה מסתכל על השנה האחרונה, וניו יורק חטפה. ניו יורק חטפה, גם מהקורונה, גם מושל, ארצות הברית. איך אתה רואה את כל מה שאתה שומע מאיתנו, וגם דרך העיניים שלך? קודם כל, אז תן לי להגיד לחברות הנכבדות, שאם אמריקה או ניו יורק הוא איזה מין שהוא דוגמה לעתיד, אז יש ניצוץ. ומה אני מדבר על הניצוץ של האחדות וערבות הדתית, שאני ראיתי את זה בניו יורק, כשבלק לייף מטר, בהפגנות של בלק לייף מטרס, שאתה רואה יותר אנשים לבנים משחורים, אז אתה רואה את הערבות ההדדית. אם זה במשפחות שהילדים אומרים להורים, אתה לא יכול להגיד את זה, אתה לא יכול להשתמש בשם הזה, בשם גנאי כזה, וכשהם רואים, כשאין צדק חברתי, הם עוזבים את השבטיות שלהם, את הפריבילגיות שלהם, וצועדים וצועקים ומניפים אגרוף לבן עם Black Lives Matter. זה גורם לאיחוד של החברה פה. וזה אני רואה את הניצוץ שיגיע למדינת ישראל. כי כשברגע שהאנשים שמצבם הכלכלי או בגלל כל מיני סיבות שאנחנו לא ניכנס אליהם, יבואו, ולמשל, אני סתם זורק דוגמה, יפגינו עם האנשים של גבעת עמל, ויגידו, אנחנו לא ניתן לזה לקרות. אנחנו לא ניתן לזה לקרות. אז השינוי יתחיל. השינוי לא מתחיל בדיבורים. השינוי מתחיל במעשים. אז יש תקווה שהנוער הצעיר במדינת ישראל ייקח דוגמה מהנוער, ומכל מה שנקרא המילניאלס פה, והם התחברו עם האנשים הפחות, בוא נגיד, הקשי יום, ואז השינוי יתחיל. אני מקווה. בדיבורים ובמקלדת שום דבר לא קורה. אני מקווה. עכשיו אני, אחרי שביאסנו את הצופים, כאילו אנחנו חייבים לעשות איזה משהו נחמד, אז אני ביחד, עכשיו אנחנו בוחרים, אני מתחיל עם רחל, אשת השנה ואירוע, תתחילי מאירוע השנה ותעברי לאשת השנה שלך. טוב, אירוע השנה הוא קצת מדכא. אז תעזבי את אירוע השנה שלך. תתחיל לאשת השנה. אשת השנה. בואו נבחור נשות השנה. טוב, אז אני בחרתי את דוקטור שרון אלרועי פרייס ודוקטור גליה רהב. אני חושבת שזה מאוד מעניין לראות נשים בחזית של הקורונה. אני חושבת שהן עושות עבודה מאוד מאוד מקצועית, הן מתאמצות להנגיש ולהסביר לציבור. הציק לי מאוד שדיברו אליהן במיזוגניה. בדיוק. אז זה מה שלא נעים לי, יצא שבחרתי דברים מאתגרים. לא, בסדר. כן, הציק לי מאוד. ובאמת, ואתה רואה שהגברים שעסקו בקורונה יצאו, בלי פגע, הכל טוב, הכל חלק, משה בר סימן טוב, כל הם, כאילו הם הפכו להיות דמויות לאומיות, והכל טוב.
ואנשים שנמצאות בחזית של הקורונה חוטפות אש לא סבירה. גם היה אפילו, היה צריך שומרים. אני רק זוכר את הדיון על השיער של שרון אלרעי. לא, לא, זה פשוט לא יומן. זה היה פשוט מטורף. לא יומן. זה היה בעיניי תחתית הבאר האנושית. ואני חושבת שזה, הסיבה שבחרתי אותן, זה שאני מרגישה שהן לא מקבלות מספיק גיבוי, שמגיע להן לקבל הרבה יותר גיבוי, שהן נמצאות בחזית, שהן עושות עבודה מאוד מאוד מקצועית, ולעומת זאת, הן חוטפות בצורה בלתי, גם זה שהאם היא דוקטור, לא דוקטור, מורידים את זה. בקיצור, אני מרגישה שצריך לתת להם את הרגע הזה, מגיע להם. תראו את התמונה שלהן עוד הפעם, רק כדי שנראה. תראו את התמונה של נשות השנה. אותך אני מחזיק לסוף, כי אני אוהב את הבחירה שלך, נירה, חכי שנייה. דיוויד, איש השנה במקרה שלך? האיש השנה שלי, במקרה שלי, ואני יודע שהרבה ישראלים לא יסכימו איתי, הוא ג'וזף ביידן. גו ג'ו! נשיא ארצות הברית, שלא מדבר הרבה, אבל עושה הרבה. קודם כל, הטיפול בקורונה, שהביא את ה-National Guard, שזה כמו מילואים, הגה כזה, למרכזים גדולים, וזה עבד בסרט נע בצורה נפלאה. דבר שני, יצא מאפגניסטן. אני יודע שזה לא מושלם. אני יודע שארצות הברית שילמה מחיר ועקצו אותה בסוף, בגלל שהצבא הוא אומני, אבל זה ויכוח אחר. אבל שורה תחתונה, אנחנו לא שם. 20 שנה, 100 מיליארד דולר. תן את זה לילדים, תן את זה למורות ולמורים, תן את זה לדברים סוציאליים. ועוד דבר, זה היה הקובד רנט ריליף. אנשים, מיליונים, קיבלו עזרה בשכר דירה עד שנה, כולל המשכנתאות, במקום לסבך את האנשים ולהרוס להם את החיים. זה לדעתי מנהיג גדול. אני מסכים. אני הוא בשבילי איש השנה. אחלה, אחלה בחירה. רגע, אני רוצה, נירה, בגלל הבחירה שלך, זו הייתה הפעם הראשונה שבחיתי באולימפיאדה. היחידה גם. איך קלעתי לדעת גדולים? חבל לך על הזמן. ישבתי ביום שבת, הייתי עם משפחתי, באיזשהו סוף שבוע, וכולנו ראינו את זה יחד בחדר שלי הקטן שם בסוף השבוע בעין גדי, לא זזנו, וכששירה ראשוני, שהיא אשת השנה שלי, אני לא יכולה לקרוא לזה אפילו נאום, הרי זה היה משהו בדופק 9,000 יד אחרי ההפסד שלה, לכל מי שלא זוכר. שירה לא זכתה, שירה הפסידה. אבל היא נתנה ספיץ' שאני איבדתי כמו ילדה בת 4, שחיבר אותי רגשית לכל כך הרבה, לא לבכות, נראה, לא לבכות, לכל כך הרבה רגעים בחיים שלי, שהרי רוב הרגעים, הם לא הרגעים של המדליית זהב, הם לא שם, של רובנו. הם רגעים של עוד קצת, ועוד שנייה, ועוד צעד. וכל מה שרציתי אז, מעבר ללחבק אותה, שזה הכי שמלץ בעולם, וכתבתי את זה באותו יום בציוץ, שאם תלמה, תותחים, אז על הקרטון של קורנפלקס של אלופים או אלופות, היא תהיה. כי המובן מאליו זה לינוי אשרם, זה ברור. הרי זה ברור לכולם, בשביל זה אתה לא צריך להיות פרסומאי, נכון? אתה לא צריך אותי. הלא מובן מאליו זה להראות לילדים שלנו, של כולנו, שגם כשאתה לא זוכה, אתה עם אימא של האלוף. וזהו, כאילו שחרר אותי. אני אגיד לך משהו, כן, אני אגיד לך משהו, נירם, ומה שאמרת, כשאני ראיתי אותה, ידעתי שלינוי הולכת לככב, כאילו לינוי מדהימה, ראיינתי אותה פה, היא תותחית על, אין כאלה דברים, אנחנו מגדלים כאלה ילדות, פעם ב. כשראיתי את שירה, שאני יודע, היא מפסידה באולימפיאדות, והיא מנסה עוד פעם ועוד פעם, והיא מגיעה לגיל, כשראיתי אותה עומדת עם ההתרגשות שלה והאדרנלין והצמרמורת שהייתה לי בגוף, אמרתי, ככה אני רוצה לראות את מדינת ישראל. אנחנו מפסידים, אנחנו עם הראש למעלה, והיא יודעת שאולי לא יהיה לה עוד צ'אנס. זה מדהים, אני אומר את זה, ויש לי צמרמורת בגוף, כי היא באמת מרגשת. אני רוצה להודות לשלושתכם. רחל עזריה, נירה שניידרמן, דיוויד זי, שנה טובה, חג שמח. תודה רבה שהצטרפתם. שנה טובה, שנה טובה. תודה לכם. אל תזוזו, כי השלישייה הבאה כבר מגיעה. שנייה ואני חוזר.
אז אתם הבנתם את הפורמט, עכשיו אני מבין אותו יותר טוב, זה כאילו היה מרגש מאוד, עכשיו אני עובר מהר מאוד לאורחים שלי, לאורחות והאורחים שלי כמו. אצלנו זה תמיד רוב נשי, זה לא יעזור לאורחות שלי. איתי באולפן הגרסידס, פובליציסטית, ערב טוב, מה שלום? שלום, מה שלומכם? עיצוב ישראלי. נכון, בדיוק, קובי גולן. אני כבר מרים לך, אני כבר מרים לך. דוקטור בני נוריאלי, סוציולוג פוליטי, היסטורי, ערב טוב בני, מה שלומך? אהלן, אהלן. ולצדך לילי פרגמניקוב, לילי, כמה זמן לא ראיתי אותך, אקטיביסטית, פמיניסטית, מומחית לשינוי חברתי, מה המצב? אז תקשיבו, זה הפורמט, זה הפורמט. אנחנו עוברים על הפורמט כי אני לא רוצה לגנוב לכם זמן. השלב הראשון אני נותן לכל אחד מכם זמן פתוח, אתם מתארים לי אירוע או משהו מרכזי בשנה האחרונה שהיה חשוב וחשוב לכם, ואז נעבור לאשת השנה, אש השנה ואירוע השנה, הגר באולפן, הגר מתחילה. הגר מתחילה, וואו, אוקיי. אז בעיניי האירוע השנתי הוא החלפת שלטון נתניהו, אבל אני אתן, שזה obvious, אבל אני אתן פרספקטיבה קצת אחרת, אני מתייחסת לשינוי ההיסטורי ולשינוי החברתי. ואני חושבת שאנחנו התרגלנו למציאות מסוימת של 12 שנים, שבה הכל מתרכז בבן אדם אחד ועוסק בבן אדם אחד, והשיח מאוד רדוד, ואני חושבת שיש את התקופה של הלפני, ועכשיו הולכת התקופה של האחרי. אני חייב לעצור אותך רגע, זה כאילו את אומרת שיש תקווה, כאילו את מסתכלת לעתיד כאילו לשנה שכאילו בה יש שינוי, זה צמיחה. כן, אני גם, ואני אתן גם את ההמחשה, הסתכלתי על החשבונות של ראש הממשלה החדש, בנט, גם החשבון שלו, וגם החשבון של משרד ראש הממשלה, וכל ההודעות שיוצאות משם הן אינפורמטיביות. הן לא פוליטיות. הוא לא מנהל מרחץ דמים במרחב התקשורתי. וגם השפה של הממשלה, נכון, אפשר להסתכל על זה בציניות וכאלה וזה, אבל הם מנסים להביא משהו חדש. מפרגנים אחד לשני, גם אם אנחנו לא מאמינים, אבל יש איזה שינוי בשיח, אני מאמין לו. זה חשוב. אני רוצה לעזור, אני עובד איתו ביחד. ולנו קצת קשה להתרגל, כי אנחנו מכורים. וגם התקשורת, לצורך העניין, יש לי הרבה ביקורת לעניין הזה, שמקבעת את הרידוד ואת השטחיות, אבל גם היא צריכה... לא במשכן לילה. לא במשכן לילה, חלילה. דווקא פה אנחנו מתעלים על זה, אבל אני אומרת, אנחנו גם, גם הם צריכים להיגמל בשביל שהשינוי הזה יתחולל. זה דבר זה לוקח זמן, בגלל זה אני אומר, את מחווה כאילו לעתיד. לילי, ערב טוב, מה שלומך? היי, מה העניינים? אני בסדר, האמת היא, כשאני שומע... סוף סוף הגר מתחילה כבר לדבר איתי על העתיד ועל דברים טובים שיכולים לקרות בעתיד, אז אני כבר יותר שמח, אבל בואי אני אשאל אותך, מה האירוע השנה, מה השנה תפס את תשומת ליבך, לאן אנחנו הולכים? האמת שאני מתחברת מאוד לאגר, בגלל שמה שבאתי להגיד זה שזה הכנסת עם רוב, עם הכי הרבה אנשים שהיו לנו בעצם בהיסטוריה, ממש... סוג של ממשלת חלומות מההיבט המגדרי. זהו, את מדברת על הממשלה, לא על הכנסת. זהו, אני מדברת על הממשלה, אני מדברת על זה שיש לנו שתי חברות קבינט, ואני מדברת על זה שבעצם הנושא הזה של גם כמות נשים שנמצאות כחברות כנסת, שזה דבר שמאוד מאוד חשוב באופן כללי, אבל לא העזנו בכלל לחלום על זה שאולי גם יהיו לנו נציגות אמיתית בממשלה, והיום יש לנו... יש לנו גם הרבה יותר מזה, עם שרות שחברות בקבינט, וזה משהו שבאמת, הוא גם כן מאוד מאוד... אני יכול להוסיף לך משהו? אני רוצה לזרוק אלייך איזה כדור. בניגוד לממשלה הקודמת, שגם בה היו שרות מרכזיות, בממשלה הזאת, השרות והחברות כנסת גם עומדות איתן על זכויות של נשים. נכון, יש שיח הרבה יותר מתקדם בנושא הזה. אני חושבת שכמובן שתמיד אפשר לדבר על מרב מיכאלי כאיזה מין דוגמה של קצה, אבל זה ממש, ממש לא, לא, לא רק ככה. אנחנו רואים חברות כנסת כמו נעמה לזימי, כמו עידית סילמן, כפרה עליה, שפשוט מובילות את האג'נדה הנשית, לא רק במונחים של חקיקה, גם אפילו בצורת התבטאות, בחקיקה הראשונה שהן בוחות לקדם, זה ממש לא איזשהו נושא שפעם היו אומרים אולי, תעשי דברים אחרים, תגיד להישגים, ואז תתמקדי בנושאים שקשורים לנשים. לא, לא, זה מההתחלה, זה על השולחן, זה ממש שם, וזה ממש בא לידי ביטוי מהרגעים הראשונים, וזה עושה אותי מאוד אופטימית.
נו, בסדר, אנחנו היום בקטע של אופטימיות בפאנל הזה, זה לא רע, אני שמח. בני, יאללה, בוא תחרב לי את המצב רוח, מה המצב בני? סתם, סתם, בני, אוהבים אותך. בני, תשמע, זו הייתה שנה מאוד ביזרית, לפחות אנחנו שנינו, אתה יודע, סוציולוגים, היסטוריים, פוליטיים, מסתכלים על הדברים מהצד, זה היה מאוד ביזרי. לא היה זמן ריפוי, הדברים קורים מהר מאוד, ואנחנו מרגישים כאילו, אני מרגיש שאני בתוך סחרחרה. מה בעיניך בשנה הזאת, כאילו, אנחנו צריכים להסתכל עליו ולהוציא אותו לאור קצת יותר גדול? אני חושב שאנחנו, אני מסכים. אני לא חושב שיש איזשהו אירוע אחד. להפך, אנחנו חיים ביום-יום שלנו אירועים מאוד מאוד דרמטיים. זה אירועים עם חשיבות קריטית מבחינה חברתית. ואני חושב שצריך לציין לפחות שתיים שחושפות חלק מהאירועים הדרמטיים האלה ומלמדות אותנו לא מעט. רגע, אבל אל תדבר על נשות השנה שלך, לא רוצה. לא רוצה, שנייה, אני קובע, לא אתה קובע. אני רוצה שדבר עליו. זה מה שאמרו לי לעשות. לא, לא, אבל אני מנחה, אני משנה את העניינים. זה הפרוגטיבה של המנחה, תראה איזה יופי. אני כמו ראש הממשלה, סתם, בכלל לא. אבל אני רוצה קודם לדבר על האירועים. לפני שאנחנו מתחילים לדבר על אנשי השנה שלנו, כי תראה, אני כן רוצה לדבר איתכם מבחינה, תראה, סוציולוגית היסטורית, הרי כולם מדברים על שינוי. ואני ואתה דווקא הצבענו בסט של מאמרים ביחד דווקא על סטגנציה, על נאו-מפייניקים. אני רוצה שרגע, בוא נדבר רגע על זה. תראה, כמו שכתבנו, אני כרגע מייצג את עצמי, למרות שכאילו, זה לא רק אני כתבתי. ככל שדברים משתנים, הרוב לפחות נשאר אותו דבר. אז נכון שהממשלה השתנתה, וזה נכון שבארצות הברית יש נשיא שהוא ליברלי יותר, והוא מתקדם, פרוגרסיבי יותר, זה נכון, אבל אצלנו בישראל, לדעתי, אנחנו עדים ל... אולי נקודת C, כן? כרגע לפחות, בכל מה שקשור בתשוקה הזאת להחזיר עטרה ליושנה. להחזיר עטרה ליושנה זה להחזיר עטרה מפייניקית ליושנה. אנחנו רואים את זה עם כל מה שקורה עם המועצות האזוריות, עם ההשתלטות ההולכת וגוברת שלהם על שטחים, על קרקע, על הניסיון, המאבק על האסי הוא רק דוגמה אחת. הניסיון שלהם לנחש שטחים, לסגור אותם בפני הציבור, זה אחד. אנחנו מצד שני רואים את השותפים שלהם, למרות שאף אחד לא מודה בזה, אבל הם השותפים שלהם, שהם הגרעינים התורניים. הם מובילים את ההשתלטות על מבנים, על ג'ובים, על מרחבים בתוך ערים מעורבות וערים עניות בישראל. אז אני אשאל אותך, רגע, כי אני רוצה רגע להמשיך לרוץ עם זה. אתה בעצם טוען שבעצם יש פה די סטגנציה ולא לא חידוש. אתה רואה סיכוי לשינוי בקצר? תלוי, הכל קונטינגנטי, אתה יודע, הכל כן. תלוי ב... אז אוקיי, אז תכף, אז אני יודע לאן אתה הולך, תכף אני אדבר איתך על נשות השנה שלך, ואז תוכל לדבר על זה. אגר, אשת השנה שלך. טוב, אז אני קלישאתית, בחרתי את לינוי. אני חייב להגיד, ראיינתי אותה, היא הדבר הכי קסם שיש במדינה הזאת. אין דבר יותר מקסים ממנה. והסיבה שבחרתי אותה זה בגלל ש... לינוי, בגלל הרקע שלה... לינוי אשרם, נגיד. כן. זוכת מדליית זהב באולימפיאדה. כן, אני פשוט חושבת שלא צריך להוסיף, מי אבל... מי שקראה את כל המתעמלות האחרות לגזרים. כן, אז... ומי שהוכיחה שאין גבול לרוח שהיא מחליטה שהיא רוצה שהיא תנצח את הגוף ואת הנפש לצורך העניין, והיא קשלה לגמרי במוקדמות, ואז אספת עצמה בשביל להיות ממש ממש מצוינת, בשביל להגיע בכלל לגמר. אבל אני רוצה גם לדבר על, על מה שלא מדברים, שהיא לא מוסללת למסלול הזה. היא לא יוצאת ברית המועצות, היא נצר למשפחת מפונים מגבעת עמל, שזה גם שיח שלא לא, לא מדובר עליו, אבל סבתה, תקן אותי אם אני טועה, אבל... אחת מראשונות המתיישבות, ובעיניי נותנת כל כך הרבה... תקווה לילדים וילדות בקבוצות אוכלוסייה שהיא באה מהן בשביל לרצות להיות כמוה. אני גם אוהב אותה. לילי, היה לי כזה כיף לרעיין אותה, זה לא יומן. לילי, אשת נשות השנה שלך. אני אוהבת אותה.
כן. טוב, אז אני באה מארץ הפריבילגיות, אז אני מדברת איתכם בעצם על נשות השנה שלפחות עוררו בי השראה, ובחרתי בשתיים, אחת זאת עינת גז, שבעצם גייסה, עלתה מצרפת, מנתניה, וגייסה בעצם סכום מטורף של כסף לטובת הסטארט-אפ של הפאפאיה גלובל, כיום החברה מוערכת בשווי של 1.2 מיליארד דולר, ויעל ויזל, שמכרה את החברה של הזיקית, שזה בעצם סוג של פלטפורמה לסיוע בבחירת בגדים אונליין, לוולמרט העולמית, ומקימה את מרכז הפיתוח בישראל, מכרה את החברה שלה ב-200 מיליון דולר. אנחנו שומעים המון בחדשות על כל מיני חברות שקמות ומגייסות סכומים מטורפים של כסף, וכשמסתכלים קצת יותר עמוק, אז השאלה שתמיד חוזרת על עצמה היא איפה האנשים פה, בגלל שנכון להיום יש רק 8% נשים יזמות בישראל, ויזמות בהייטק היא משהו שיכול לחולל שינוי ברמה בינלאומית. יש לה השלכות ואימפקט שאנחנו בכלל לא מצליחים אפילו לתאר, מבחינת מה שזה אומר גם לכלכלה הישראלית וגם בכלל למשוך את כל שוק העבודה למעלה. ושתי הנשים האלה, שהן שתיהן נמצאות, הן אומנם לא בדיוק אותו הגיל, אבל מדברות באופן גלוי על האתגרים שבעצם להקים חברה מאפס בשנות הפוריות שלך, וללכת לגייס כסף ממשקיעים כשאת עם בטן של הרעיון ענקית שמסתובבת ככה לפנייך, ומה זה אומר, ועדיין להצליח, ועדיין to kick ass, מה שנקרא, הם נשות השנה שלי, ואי אפשר שלא גם לציין בדרך גיוסים של הרבה מאוד נשים שהצליחו להקים חברות, לפחות 10 חברות בחודש מאי האחרון הצליחו לגייס כסף בסכומים יפים מאוד, והדבר הזה הוא לא רק הנושא של הכסף, בוא לא נהיה קפיטליסטים ונתעסק רק בכסף. ממש לא, לא כדאי לך. ממש לא רק הנושא של הכסף, וכסף, בואו נמדוד את זה ככסף, ממש לא, זה הנושא של איך מישהי לוקחת את החזון שלה, רצה איתו קדימה ומושכת אחריה מאות אלפי כן. אנשים ומחוללת השפעה עולמית. כן. וזה בעיניי שווה לציין. חשוב. כל הכבוד, כן. בני, אני שותק, אתה תפתח כי עצרתי אותך פעם שעברה, אז יאללה, שלך. לי יש שתיים. סיוון טייל ודינה דיין. שתי פעילות חברתיות שבעיניי ראוי מאוד לציין. סיוון עוסקת באופן יומיומי, חשיפה של צורות שונות של אלימות כלפי אוכלוסיות מוחלשות. למשל, אלימות משטרתית כלפי ערבים, מזרחים, אתיופים, היא גובה חיי אדם כמובן. לא פחות חשוב, היא מחברת בין האוכלוסיות האלה, למחאה כנגד האלימות. היא עובדת באגודה לזכויות האזרח, היא מלווה נשים חד-הוריות מול בירוקרטיה מדינתית, היא גם חברה בעמותת אמרם, ומשתתפת כל יום. בקידום נושא חטיפת ילדי תימן, מזרח ובלקן. דינה היא שחקנית חברתית, משמעותית, במאבק נגד שתי קבוצות מהחזקות ביותר בישראל שציינתי לפני כן. מועצות האזוריות, כלומר בעיקר קיבוצים, וחרדלים, גרעינים תורניים. המועצות האזוריות מנחסות אמצעי ייצור, קרקע, מהפריפריה הגיאוגרפית, הגרעינים התורניים, החרדלים, משתלטים על דיור ציבורי בערים העניות והמעורבות בישראל. עכשיו, דינה, המאבק שלה משולב בפעילות בתוך מפלגת העבודה. והעבודה הזאת של דינה חושפת ומלמדת אותנו על אי הנחת של אנשים פעילים מהמפלגה הזאת, מפעילות מעמדית פאר אקסלנס שהיא מקדמת. אוקיי? מאבק בגזל, בביזה, בניחוס של אמצעי ייצור וקיום, על חשבון יהודים וערבים עניים. עכשיו, סיוון ודינה לא פועלות לבד כמובן, יש איתם עוד פעילות ועוד פעילים חברתיים, אבל הן משמעויות וראויות לציון. קודם כל, כי הן חושפות כל מיני דברים חשובים. בלי העבודה שלהן, היינו יודעים הרבה פחות. כן. העבודה שלהן מחברת בין אוכלוסיות מדוכאות, וזה מה ששאלת, תלוי בחיבור בין אוכלוסיות מדוכאות, אוקיי? שאין הרוב בישראל. כן. זה גם ערבים, זה גם יוצא מזרח, גם יוצא ארצות ערב והאסלאם. חתמתי על הבחירה שלך, בני. חתמתי, קיבלתי. בחירות מצוינות. אני רוצה, רגע, להודות לך, בני נורלי, ולך לילי פרגמניקוב, תודה רבה שיהיה לכם ערב טוב. תתני לי משהו טוב לשנה הבאה. משהו טוב לשנה הבאה? אנחנו הולכים לקבל שקיפות בכל מה שאנחנו מבקשים. ניקולי תקווה. אגר סידס, תודה רבה שהצטרפת אליי. תודה לכם. אחלה שנה. גם לכם. אתם אל תזוזו, כי השלישייה הבאה כבר מתחממת על הקווים, והנה הן מגיעות.
אני בעיקר התגעגעתי לגלן, תלילה ציפר, עורכת ומבקרת ספרים בארץ. התגעגעתי לנצנץ. נכון, זה, יש לזה איזה קטע מעודד כזה, אופטימי. את יודעת מה את מזכירה לי? את מזכירה לי את האירוויזיונים שעשינו. בא לי מאוד לעשות עוד פעם תוכנית אירוויזיון. יואו, שיהיה כבר אירוויזיון עוד פעם. איזה חלום זה יהיה. בא לי. אני מתה לך. מה שלומך? מעולה. ברוך השם. איך היה שם באומן? וואי, תקשיב, זה אחד ההיילייטים שלי של השנה. זה שהספקתי לנסוע לאומן ולחזור, בלי בידוד. בלי קורונה. בלי קורונה. כשאוקראינה ואומן עוד היו ירוקות בין לבין האדום. פעם. אוקראינה הייתה ירוקה. תקשיב, פעם לפני חודש וחצי. חלום, חלום, חלום. אין דברים כאלה. בקיץ היא עוד יותר יפה. כן? אוקראינה נהדרת. כן. שמעתי, כן. הייתי באזורים אחרים, לא הייתי באומן, אבל כן. לא, אומן, תראה, אומן העיר היא יפה. זו עיר אירופאית לכל דבר וכולי וכולי. בתקופות מסוימות היא קצת פחות אירופאית. היא הופכת להיות מאוד מזרח תיכונית. בדיוק. כן. ואז יש את החלק של היהודים, שהוא קצת כזה... לא משנה, לא משנה. אבל המלונות מבפנים נהדרים, וזה האווירה, זה האווירה. זה האווירה, כמה אנשים שאני מכיר. זה אווירה שהיא פשוט, היא חלומית, זה... בואי נצרף אלינו עוד מישהי. זה רבנו. בנצ'י משש סלמסה, פעילה באימהות על המשמר ובמאבק נגד אלימות משטרתית. ערב טוב, בנצ'י, מה שלומך יקירה? ערב טוב, אני, תודה. איזה כיף לראות אותך לקראת השנה החדשה. גם אותך. תודה רבה. איזה זכות. את הזכות כולה שלי, תודה רבה. בנצ'י, אחרי ששאלתי את תלילה על הסיורים שלה לאומן וכו' וכו', אני השנה ואת נפגשנו כמה פעמים פה בתוכנית וגם לא בתוכנית, ואני רוצה לדבר איתך על איך את רואה את השנה הזאת, מה בשנה הזאת היו הדברים שאת לוקחת אותם בתור המאורעות המרכזיים. השנה הזו, שנה מטורפת, בכלל זו שנה שנייה שהיא מטורפת. אבל האירוע המרכזי שהוא גם מאוד נגע בי ומשמעותי עבורי, זה המקרה המצער והקורע הלב של בראל, לוחם אגב, שאין לי מילים אפילו לתאר את הדבר הזה, מחדל שיכל להיגמר אחרת, וחבל מאוד, חבל על על הילד, חבל על המשפחה שתישאר כאובה ומצולקת, וזה מקרים לא מעטים, שהוא חדר עמוק אל ליבי, וכואב מאוד. אני מבין, כן, זה באמת... חבל מאוד ש... זה באמת... מדינת ישראל לא מפיקה לקחים, כי מקרים כאלה ואחרים קרו בעבר, ואני מאמינה שגם הוא לא יהיה אחרון, וצריך לעשות סוף לדברים האלה, סוף למחדלים האלה, ולעצור את הכאב הזה למשפחות שנשארים בסוף... ללא כל כוחות נפשיים כן, לחיים האלה. כן. שהילדים האלה שמגנים על עם ישראל ועלינו, שאף הורה ומשפחה לא יהיו בבעיות, והורים ששולחים אותם ומדירים שינה מעיניהם. כן. וואלה, זה כואב, זה עצוב. כן, אני רוצה ברשותך רגע לעבור לתלילה. אני יודע שקרו מאורעות קשים, וזה מאורע שדיבר אותנו. אבל אפשר לקחת אותו גם למקום שבאמת עם העצב ועם המשפחה. אני רוצה רגע, אבל אני רוצה, כאילו, אתה יודע, דיברנו פה, אני כמעט סוגר שעה, ואני לא רוצה, כאילו, אני רוצה להסתכל, לא יכול להיות שאנחנו רק רעים. בכלל לא. לא יכול להיות שכל מה שקורה לא, פה הוא לא, לא טוב. בכלל לא, בכלל לא, בכלל לא, קוראים פה מלא דברים. אולי רונן עבר איזה יום לא טוב, ואז היא אמרה, בוא, אני מכין לו תוכנית, אני מפיל אותו לרצפה, אבל לכי תדעי. לא, אז בוא ניקח באמת את הדברים הטובים. דבר ראשון, גם הסיפור של הלוחם, השם יקום דמו, אפשר לקחת גם מזה דברים טובים, כי בסך הכל, בתשעה ימים שהוא נלחם על החיים שלו, קרה פה משהו בעם, שאני חושבת שלא קרה כבר הרבה מאוד זמן, אם בכלל. אנשים התאחדו לאיזושהי תפילה, זה לא משנה, חילונים, דתיים, זה... כאילו לא הייתה לזה משמעות. מה שזה, אנשים באמת התאחדו לאיזושהי תפילה, ככה,
בכל מיני דפים באינסטגרם וזה, בואו תקראו פרק תהילים, מזמור תהילים, פאות וזה, אפילו אחרי, גם אחרי הלוויה שלו, אמרו יאללה בואו נקרא איזה משנה לכבודו. היה איזה משהו, אנשים הגיעו בהמוניהם לרחבת בית החולים, להגיד סליחות, כאילו שזה מי אומר סליחות בימינו. זה נפלא בעיניי, זה דבר שהוא מקסים. והיה לי כיף גדול מאוד. ואני מקווה שהוא יחזור, האחדות הזאת. האחדות הזאת, אוקיי. כן, האחדות, חס וחלילה, לא דברים כאלה. לא, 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 חשבתי. אבל בואו נשאר במקום הזה שאנחנו מתפללים אחד בשביל השני. הלוואי, כי בדיוק דיברתי על זה, על איזשהו מצב שבו אנחנו יכולים להגיע עוד פעם, לסולידריות חברתית, כאילו להסתכל אחד על השני ולהרגיש... זה משהו שאני חושבת שאנחנו צריכים לקחת אותנו מכל הסיפור הזה, מכל השנה הזאת בכלל. עברו עלינו שנתיים לא פשוטות, בואו נשים דברים על השולחן. עם הקורונה, עם הבחירות הבלתי נפסקות, עם זה, הכל ביחד. ואני חושבת שזה הזמן לקחת את האחדות הזאת ולמשוך אותה, להרים אותה. אז עכשיו אין לי זמן, כי רונן אומר לי אין זמן. אני רוצה... אשת או איש שנה שלך. אחד. אז אחד? כן. אמא, לא. אחד ראשי. לא, לא, אני חייבת. טוב, יאללה. יש לי זוג ואחת. יאללה, זוג, בסדר. אוקיי, זוג גברים, איציק אוחנה ויוני קדם, שהרימו את הדף הרבנית של האינסטגרם, שהוא דף מהמם, זה כמו גיא פינס לדוסים. כן, זהו. אבל זה לא רק לדוסים. כאילו, כל מי שרוצה לראות ולהיראות, צריך להיות שם. אוקיי. עכשיו, מתוך הדף הזה, גם סופר ביקורות, לגמרי מגיע לך. תודה. מכל הזה הם חגגו שנה לדף ממש לא מזמן, וכמה הביקורת הפנים מגזרית. זה קטע כמה אנשים כאלה משפיעים על החיים. זה השפעה מטורפת, ותראה, זה לא הכי צנוע להיות באינסטגרם בינינו. יש שם משפיעניות רשת נשים חרדיות, יש שם אופנה, יש שם מסיבות לגברים, מסיבות לנשים. יש את השנה, עכשיו אני לוקחת קצת לזה, אני חושבת ש... מסיפור עצוב, שמשהו שיכול לתת המון המון כוח. פעם, עדיין יש, אבל פעם הוא היה חזק יותר, היה אמנון יצחק, שהיה מחזיר בתשובה בכנסים וזה. היום יש את הרבנית רונית ברש, שהיא ככה הושיעה בתחום ההתחזקות לנשים, וחזרה בתשובה וכו', עושה טיולים לאומה, עניינים, הרצאות, הכל. והיא, כשהתפוצץ כל הסיפור של שי אביטל, פרשת שי אביטל, היא יצאה בפוסט ברשתות החברתיות. זהו, אני זוכר שמישהו הפנה אותי. שהיא נאנסה בנערותה, בגיל 14, אם אני לא טועה. היא הרתה כתוצאה מזה. ילדה את הילד ומסרה אותו לאימוץ. וכל הזמן הזה, כל התשעה חודשים שעברו בין לבין, היא נלחמה שיתנו לה להגיש תלונה במשטרה, ובסוף היא הגישה אותה. וכמובן ש... מיתו. כמו שהיה פעם, כראוי לאיך שזה היה אז, התלונה הזאת היא לא הגיעה למקומות טובים, אבל אני חושבת שזה דבר שהוא ענק, גם במגזר הזה של ה... במגזר שהיא פונה אליו. כן, כן, זה מאוד חשוב. שיש כל כך הרבה בושה. כן. זה אפילו לא חרדים, הכל... כאילו האלה שיש את הבנות העבודות, השבורות, מה שנקרא, שמחפשות משהו לאחז בו, ואני חושבת ש... עצם זה שהיא יצאה מהארון הזה ופרסמה את זה, זה בעיניי אחד הדברים הגדולים שקרו, ושפו. כן. בנצ'י, אשת או איש השנה שלך? אשת השנה שלי, טאוניה מערת, שהיא עושה לא מעט מאחורי הקלעים, לאורך שנים רבות, והיא אשת השנה שלי. ספרי לנו מה היא עושה. היא פועלת הרבה במאבק שלנו, בדודה שלי, כנגד אלימות משטרתית, ובכלל כנגד כל עוול, אפליה, וכל דבר שיש בו אי צדק בעולם, ביקום שלנו. וזה היה קשה לבחור, כי יש באמת רבים שעושים ועומלים בכדי שהחברה שלנו תהיה חברה טובה, שוויונית ובטח צודקת, אז היא אשת השנה שלי. אחלה בחירה. בנצ'י משה סלמסה, תודה רבה לך, חג שמח ושנה טובה. תודה לך, שנה טובה, ותודה שבחרתם בי. תודה רבה. תני לי משהו טוב. משהו טוב. יש לי משהו נפלא. דקה. לפני שלושה ימים, ביום חמישי, שלושה ימים, כן, יום חמישי, היה קורס הסיום הראשון, של המחזור הראשון, של הפלוגה של האוטיסטים. צהל יצא במבצע גיוס לפני בערך חודשיים, במבצע גיוס לאוטיסטים בתפקוד גבוה, שהתגייסו לשירות מלא, על כל המשתמע, מבחינת זכויות, מבחינת הכל.
והנה, זה יוצא לדרך, משתלבים בתפקידים כמובן רגילים לחלוטין, בחיול רגיל לחלוטין, וזה פשוט בעיניי דבר נפלא, גם ברמה האישית, בתקווה של הבן שלי, וגם אני חושבת שזה... שילוב של אנשים מהספקטרום. שהתקדמות של משהו שלא היה, ויחד עם כל המדליות של הנבחרת הפרלימפית הנפלאה והמופלאה שלנו, אני חושבת שמגיע להם קצת יותר כותרות. כן, מגיע לנו שנראה חברה יותר משלבת. מגיע לנו שנראה חברה יותר משלבת, יותר מהודקת, ויותר... טובה. יותר טובה, כן. שנה טובה, תלי לציפר. שנה טובה. שנה טובה לכם, תודה שהצטרפתם אליי. תודה ליוסף התנמי על התרגום לשפת הסימנים. אני מבטיח לכם שבשנה הבאה אני אהיה פה, לא אפסיק, אמשיך לעבוד, לנסות לשרת אתכם. כל מה שתרצו אצלנו, ממשכן לילה וכל הצוות, אנחנו מודים לכם שהייתם איתנו. חגים שמחים, שנה טובה, תחבקו את האנשים שאתם אוהבים. לילה טוב.